צהריים טובים לדוקטור צחי סלוצקי, סגן מנהל סורוקה, מרכז רפואי, שלום. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. טוב, דיברנו כאן על היכולות הבלתי רגילות של המודיעין הצבאי. בוא נדבר קצת על היכולות שלו לחילוץ פצועים בשטח. גם בעניין הזה אנחנו רואים נתונים יוצאי דופן. להערכתי דובר על 40 דקות מהרגע שמדווח על חייל שנפצע ועד הרגע שהוא נוחת לאחר חילוץ מוסק בבית החולים. אלה הנתונים? עוד פעם, אני חושב שהנתונים האלו מגיעים מחיל הרפואה, אז אני פחות מכיר את הנתונים, אני חשוף כמוכם לנתונים שחיל הרפואה וקרפ"ר מוציאים. אני יכול להגיד לכם מהצד שלנו שבהחלט אנחנו רואים שהפצועים מגיעים מהר מאוד לבית החולים. כלומר, הטיפול בשטח, המעבר למסוק ומהמסוק אלינו לבתי החולים הוא מהיר. הדרך שלנו לדעת את זה, זה הרבה פעמים מהשעות שהחובשים והרופאים רושמים כשהם עושים איזושהי פעולה על הפצוע, אז אנחנו רואים שבאמת הניחו את החסם עורקים בשלוש, ובשלוש וחצי כבר הוא אצלנו בחדר הטראומה. כך אנחנו מבינים שבאמת הפצועים הגיעו מהר, וזה בהחלט משפיע מאוד על הטיפול ועל ההישרדות של אותם פצועים. כן, ספר לנו על אופן הטיפול באותם הפצועים, וכמובן על אופי הפציעות. אנחנו החל מהשביעי באוקטובר באמת נחשפים לכמות פצועים גדולה מאוד. אופי הפציעות השתנה החל מהאירוע של שביעי באוקטובר, שהיה בעיקר פציעות ירי, ומהרגע שהחל התמרון הקרקעי אז הפציעות השתנו. הרבה פחות פציעות ירי והרבה יותר מטענים, נוטט וכדומה. הפציעות הן פציעות קשות, פציעות קשות מאוד לצערי. אנחנו נוספים לפציעות גפיים מאוד משמעותיות, ולמעשה הצוותים הרב תחומים שלנו נלחמים על הפצועים ועל הגפיים ממש יום יום, כך שהפציעות הן באמת מורכבות. כן, כמה פצועים הגיעו אליכם מהשבעה באוקטובר? אנחנו כבר מעל 2,400 פצועים שהגיעו אלינו מהשביעי באוקטובר, כמובן חיילים, אזרחים. מספר קשה מאוד. מספרים מאוד מאוד קשים, הצוותים בבית החולים באמת עובדים, באמת להוריד את הכובע בפניהם, החל מהשביעי באוקטובר, סביב השעון, צוותים רב-תחומיים, לא מדובר רק על רופאים, אלא באמת כל הצוותים בבית החולים נרתמו לטובת המשימה, ואנחנו באמת רואים בזה כמשימת קודש, להציל חיים של כולם, והחיילים היקרים לנו, אנחנו נמצאים שם סביבם כל הזמן. איך באמת מטפלים באותם הלוחמים? אני מדברת גם מבחינת מורל של אותם הרופאים שעושים עבודת קודש, כי אני מניחה שזה לא פשוט לראות יום-יום עשרות פצועים מגיעים, חלקם, אתה יודע, לצערנו, גם לא מצליחים להציל אותם, ובתוך הדבר הזה באמת לשמור על סוג של שפיות. אני אומרת שפיות, כי זה לא פשוט לאבד את מיטב בנינו בבית החולים, לאחר שבאמת, אתה יודע, ניסו לעשות הכל כדי להגן על המדינה. עד משמעית. קודם כל, אני חייב להגיד שהם מחזקים אותנו. הלוחמים מחזקים אותנו, הלוחמים מגיעים אלינו, גם כשהם פצועים וגם כשהם פצועים קשה, והם מיד שואלים אותנו מה עם החברים שלהם ומתי הם יכולים לחזור, והחוזקה שלהם והכוח הנפשי שלהם מחזקים אותנו, הצוותים הרפואיים. והמטרה העליונה של קדושת החיים ולהציל אותם מחזקת אותנו. אני יכול להגיד לך שאצלנו בבית החולים, הצוותים של צוותי חוסן של בית החולים, שאנחנו משתמשים בהם ביום-יום וגם בשגרה, כבית חולים שלישוני, מרכז טראומה, שרואה הרבה פציעות גם במהלך השגרה, אז הצוותים שלנו מתורגלים ומסתובבים בין הצוותים הרפואיים, צוותי החוסן, מדברים עם הרופאים, עם האחיות, עם הסניטרים, עם כל שאר הצוותים שלוקחים חלק בטיפול הרפואי, וזה לחלוטין עוזר, אבל זה דורש תמיכה, זה דורש תמיכה, אירוע שהוא באמת משמעותי. של הצוות הרפואי, אתה אומר. לצוות הרפואי. כן, ספר לנו קצת, כמו שאתה אומר, על המורל של אותם הלוחמים שמגיעים, מה הם מספרים? קצת על, אתה יודע, על ההתנהגות שלהם, על המורל שלהם בתקופה הזאת של האשפוז. יש להם מורל גבוה מאוד. אני יכול לספר לך סיפורים באמת מצמררים שלנו. תן לנו סיפור אחד, כן, ספר לנו. אני יכול לספר לך סיפור של באמת בחור מדהים מחיל ההנדסה, לוחם בדיניין, שנפצע, שקיבלתי אותו בחדר טראומה, ולצערי
הוא עבר איזושהי פרוצדורה שנאלץ באמת לעבור איזושהי קטיעה חלקית של הגפה. ובאתי לבקר אותו יום למחרת, והייתי בטוח שאני אראה בחור צעיר אחרי קטיעה חלקית עם איזשהו מצב רוח ירוד. ובפגישה הראשונה איתו, אחרי שהוא התעורר, הוא אמר לי, צחי, מתי אני חוזר? שים לי משהו על הרגל, לא משנה מה, תן לי לחזור. אני רוצה לחזור לחברים שלי, אני רוצה לחזור פנימה, אני משתקם מהר וחוזר. זה דברים מרגשים בצורה יוצא דופן, וזה חוזר על עצמו, זה חוזר על עצמו של חיילים שמתעוררים ושואלים על המפקדים שלהם ועל הצוותים שלהם, ומיד רוצים להיפגש ולראות איפה הם, גם עם המיטה אנחנו במקרה, לוקחים אותם. אגב, במקרה שהמפקדים או שהחברים אינם בין החיים, זה משהו שאתם מדווחים להם? אז בדרך כלל זה בא בתיאום עם הצבא, בצורה מסודרת. כן. החבר'ה של רם 2 נמצאים אצלנו, וקציני נפגעים נמצאים אצלנו, ורק לאחר מעורבות של קציני בריאות הנפש ועובדים סוציאליים ומעורבות איתם, אנחנו מדווחים להם. אבל אני יכול להגיד לך שרובם כבר יודעים את חלק גדול מהדברים, והם שואלים מיד, והם הרבה פעמים קרובים אחד למיטה של השני, והם מדברים ביניהם. אבל אנחנו עושים את זה בצורה מסודרת עם הצוותים המסורים שלנו, ומודיעים להם את זה יחד עם הצבא. דוקטור צחי סלוצקי, סגן מנהל סורוקה, מרכז רפואי, שיגיעו אליכם כמה שפחות פצועים, באמת, ושרק כולם יחזרו שלמים ובריאים. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה.